תן לי חומש אחר, חומש אחר, עם בעל הטורים. בעזרת השם יתברך, נראה מענייני הפרשה, נחזור ונזכיר דברים מפורסמים וידועים, כי כבר לימד אותנו רבנו הרמח"ל זצ"ל, ולפי רוב הפרסום, כך העלם מצוי. פירוש כן. פירוש, יש הרבה דברים מפורסמים, ידועים, גלויים, ואף על פי כן, גם שהם מפורסמים, העלם מצוי. אז צריכים תמיד שינון בחזרה ולהזכיר. פרשת השבוע, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים שני חיי שרה, ותמות שרה בקריית ארבע, חברון. בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. כבר אומר רש"י פה, לספוד לשרה ולבכותה, נשמחה מיתת שרה, שרה אמנו עליה שלום, לעקדת יצחק. אז פרשה שעברה שקראנו, סיימה בענייני עקדת יצחק. מה הסמיכות? סתם? אין סתם בתורה. הכל עם חשבון, הכל עם דעת ותבונה. אלא, לפי שעל ידי בשורת העקדה שנזדמן בנה לשחיטה וכמעט שלא נשחט, פירוש כבר היה כמעט נשחט, פרחה נשמעתה ממנה ומתה. ככה זה דברי רבותינו. והרבה תמהים, איך ייתכן כדבר הזה שמחמת שלקחו את יצחק לעקדה, שרה אמנו היא נפטרה, מה הביאור בזה? הרי הייתה נביאה גדולה, הביאו שאברהם תפלה בנבואה, גם זה צריך להבין. על כל פנים, שרה אמנו, אין לנו ציור באבות הקדושים. כמה אבות, אמהות, כמה היו גדולים וצדיקים וקדושים וטהורים. אז מה, הצטערה? מה קרה? רק הביאור, כמו שלימד אותנו רבנו חתם סופר זצ"ל, אומר, והיו חיי שרה, שעניין לפרש, כך הוא אומר, מה שכתב רש"י, על ידי בשורת העקדה, כמעט שלא נשחט יצחק, פרחה נשמתה. כוונה, כתבתי לעיל בפרשה שעברה, אומר רבנו הגדול החתם סופר זצ"ל, כי לפי קדושת ודבקות הגדולה, שהיה בשעת העקדה לאברהם ויצחק. איפה נשמע כדבר הזה? שאדם לוקח את בנו יחידו אהובו, וששמע הבטחה מהבורא יתברך, כי ביצחק יקרא לך זרע, מפה יצא כל בית ישראל. איך פתאום אומר לו בורא עולם, לא, קח את בנך יחידך ותעלה אותו לעולה. איך זה? אז הלכו ועשו את זה בשמחה, וכמו שאמרנו פה בשבת ברחבה, ואחריך לא מערערים. שלושה ימים כשיצאו מהדרך להגיע, כל אותם שלושה ימים אין הרהור קל. איך זה ומה זה ולמה ציוו אותי ונשאר בלי בנים? כלום. ואחריך לא מהרהרים, הולכים בשמחה. אומר רבנו חתם סופר זצ"ל, לפי קדושת ודבקות הגדולה של אבותינו הקדושים במעמד הזה של העקדה, היה מן הראוי שאברהם ויצחק אבינו היו נשארים קשורים ודבקים למעלה למעלה עד מדרגה של התפשטות הגשמיות והיו מתהפכים להיות מלאכי רום. הרי כזה מעשה של העקדה שאין כדוגמתו ואנחנו אוכלים את הפירות של העקדה עד סוף כל הדורות. הרי זה היה בשנת בית אלפים פ"ה, אז הייתה העקדה ואמרו רמז פ"ה. רש"י מביא את המאכלת, מה זה מאכלת? למה לא אמר סכין? אלא שבזכותה ישראל אוכלים, ככה רש"י לעיל מביא. דהיינו שמאותו זמן, משנת בית אלפים ופה לבריאה, ועד סוף כל הדורות, כל בית ישראל ניזון ומתפרנס וחי מהכוח הזה, מהפירות הללו של מעשה העקדה. מביא לרעיון. אז תבין מה היה המעשה הזה. אומר החתם סופר, היה ראוי לכאורה שאחרי שהגיעו למעשה כזה נפלא,
היו נשארים אברהם ויצחק קשורים ודבקים למעלה למעלה. אז איך זה, איך זה פתאום חזרו ובאו? מה הביאור? אחרי שהגיעו לדרגות רמות ונישאות נפלאות דבקות בבורא יתברך, כבר גמרנו, כבר היה צריך קשורים בהם ודבקים בהם למעלה למעלה. אלא, כיוון שאברהם אמר, ונשתחווה ונשובה אליכם, הועיל ויצא מהפה שלו נשובה, אז היה מוכרח להתקיים שהם חזרו. אבל בלא זה, כבר הם מתהפכים להיות שרפים ורעילים ותרשישים. ושרה, שרה אמנו, שהייתה, כמו שאמרנו, בנבואה, תפל לאברהם אבינו, הייתה גדולה מאברהם בדבר הזה, על כן, מרוב שמחתה, פרחה נשמתה, ונדבקה באור העליון. לא מחמת עוגמת נפש וצער שראתה את הבן שלה היחיד, הנה שוחטים אותו ואז יצאה נשמתה מרוב צער, חלילה. אומר מרוב שמחתה פרחה נשמתה ונדבקה באור העליון, כמו שפירשתי בפסוק ותמות שרה בקריית ארבע, מה שכתוב בהמשך הפסוק. מה זה קריית ארבע? שהרי כל הנבראים כולם יש להם ארבע יסודות. ארבע יסודות, כמו שהביאו מספר יצירה, שבזה הייתה בריאה, אש, רוח, מים, עפר, ארמה. וכאן, ותמות שרה בקריית ארבע, וגם בזוהר מבואר ככה, שהייתה נראיתה כמיטה גופנית, אבל באמת היא חברון בארץ כנען, שנתחברה בארץ העליונה, המציאות של שרה, מחמת ריבוי השמחה. וכשראתה את המעשה הזה, איך בעלה אברהם אבינו לוקח את הבן היחיד שנולד להם את זקנותם ועושה את רצון הבורא בשמחה, בלי הרהור, אז מרוב השמחה שהיה לה פרחה נשמתה. לכן אומר, לא מחמת עוגמת נפש. ואברהם נשאר בארץ אחר מעשה העבודה הקדושה, וזה היה הספדו שהיה מספיד את שרה, ואמר, גר ותושב אנוכי עמכם. רוצה לומר, אני נשארתי בארץ בבחינת גר, מה שאין כן שרה, שמרוב שמחתה בשם נדבקה באור העליון. עד כאן דבריו הקדושים של רבנו החתם סופר זצ"ל, וכזה בדיוק מצאתי לאחד מרבותינו הראשונים. יש ספר בעלי תוספות על התורה, ושם נתפס פירוש ריבה. זה אחד מבעלי תוספות מרבותינו הראשונים כמלאכים, רבי יהודה ברבי אליעזר, והוא כותב, ולבכותה פירש רשי פרחה רוחה של שרה ונפטרה. ואם תאמר, וכי הייתה שרה מצטערת במה שבחר השם יתברך את בנה להיות לקורבן עולה, היעלה על הדעת שרה נביאה שהיא תצטער בזה שבחרו את בנה שהוא יהיה קורבן עולה כליל השם יתברך? לא יעלה על הדעת. לכן יש לפרש פרחה רוחה מרוב שמחתה. הפוך, לא מחמת צער, אלא כשלפעמים אדם יש לו ריבוי שמחה, אז לא יכול להחזיק מעמד ופורח נשמתו. מביא גמרא כזו בכתובות דף ס"ב עמוד ב' ועוד דוגמאות כאלה. אם כן, נמצא שזה מה שהיה, צריכים להבין את זה, שזה מה שהיה אצל שרה אמנו, לא מחמת עוגמת נפש וצער, הנה בנה היחידה, לוקחים אותו לקורבן. הפוך, כיוון שהוא זכה לדבר, פרחה נשמתה, פרחה רוחה, מרוב שמחה, וכמו שאמרו בכתובות דף ס"ב, הרי שמה שאמר רבנו הגדול חתם סופר, כבר אמרו את זה רבותינו הראשונים כמלאכים. כל פנים, אז רואים פה, הוא מעלת שרה אמנו. ואם כן, תתעורר עכשיו תמיהה רבתי. דיברנו על זה, אבל טוב לחזור על זה. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. הקף זה עירה. פירוש, יש בספר תורה, כשכותבים את האותיות, שלוש מצבים. יש האות הרגילה, שכותבים אותה את כל הספר. יש אותיות רבתי, כמו ב' של בראשית, כותבים אותה אות גדולה. יש אותיות בספר תורה, שהם נקראים אותיות זעירות, שהסופר צריך לכתוב אותם קטנים, אות קטנה. למה ומדוע ומה הייתה מה, אינני יודע, ודאי זה נסתרות להשם אלוקנו, מדוע באות הזו ולמה פה, למה ו' דגחון צריכה להיות ארוכה וכיוצא בזה. על כל פנים, יש בזה ודאי טעמים על פי עומק התורה, ופה הכף של המילה הזו, לספוד לשרה ולבכותה, הכף קטנה. הסופר כשכותב את המילה הזאת, שמגיע לאות כף, שלבכותה, כותב אותה אות קטנה, לא בגודל האותיות האחרות במילה, אלא מקטין אותה, וזו אותה אות קטנה.
אם זה מעכב או לא מעכב, כבר דיברו זה הפוסקים, לא נכנס בזה, זה לא מעכב, אבל כך צריך לעשות. מה הטעם, מה לעשות בדבר, אינני יודע, ודאי יש בזה טעמים עמוקים, אבל יש בבעל התורים פה, רבנו יעקב בעל התורים, מרבותינו המלאכים, הראשונים כמלאכים, אומר, ויקום אברהם ולבכותה, כף זעירה, כותבים אותה כף קטנה, לפי שלא בכה אלא מעט. אז לכן, אברהם אבינו, כשאשתו שרה נפטרה לחיי עולם הבא, הוא בכה, אבל בכה מעט. אז לכן זה קטן, הכף הזו קטנה, לבכותה. וכל מי שמעיין בדברים האלה, תמה, מה פירוש? וכי שרה, צדיקה, ראינו את המעלה שלה, את המדרגה שלה, שנפטרה מחמת ההתעלות הנשמה, מרוב השמחה וכו', אז מגיע לה לבכות עליה מעט. היה צריך לבכות ימים ולילות, מה זה לבכותה שבכה עליה מעט? מה הביאור בזה? מה כתוב פה? אלא, הסבירו וכבר דיברנו על זה בשיעורים שעברו, אנחנו בתפילה מבקשים, יש לנו בקשה בתפילה מה שרבותינו קבעו, שבור ועשר השטן מלפנינו ומאחרינו. מה הפשר הבקשה הזו? כך הנוסח שלנו של בני הספרדים. שבור ועשר השטן מלפנינו ומאחרינו. ואמרו בזה שלוש ביאורים. כך ראיתי בתשובות בית יצחק, מביא אחד מהגאונים בדורות שלפנים, בשק שמלקי זצ"ל, הוא כותב בדרשות שלו כמה הסברים. מה זה לפנינו ומה זה מאחרינו. שבור ועשר השטן מלפנינו מאחרינו. קודם כל, מה זה הכפילות? גם שבור וגם תסיר. טוב, שברנו אותו, כדי שבחו שברת את זה, פתרנו ממנו. לא, שבור ועשר. עדיין כבר הוא איננו, נשבר, ריסקו אותו, עשו אותו רסיסים, שברו אותו, אז מה צריך עוד ועשר? אלא מפה יש תוכחת מוסר גדולה. כנראה שגם השברים של עץ הרע זה סכנה. אתה מבין? זה לא רק הוא כשהוא שלם, כשהוא בכל כוחו ועוזו, אלא גם אפילו שברו אותו וריסקו אותו, גם זה סכנה, אתה מבין? אז מבקשים קודם כל תשבור, תשבור אותו, תחתור אותו לחתיכות לרסיסים, וגם את זה תסלק, גם זה סכנה. טוב, אבל מה זה מלפנינו מאחרינו? אז אמרו כמה הסברים. מלפנינו, כשאדם הולך לעשות מצווה, רואים בעליל, בחוש, כמו שהעריך במסילת ישרים, פתאום מתגלגלים כל מיני עיכובים וכל מיני הפרעות. מה זה? טוב, מה, אני הולך לשיעור תורה, מה קרה? צריך קריאת ים סוף בשביל שאני אלך לשיעור? כן. מכל מיני, מתחת לאדמה, צצים, עיכובים, מפריעים, פתאום הוא נזכר שיש לו חוב שמישהו חייב לפני 15 שנה ועכשיו הוא צריך לפרוע את זה. טוב, עכשיו נזכרת, תזכור את זה, אחר כך, לא. וכל מיני מעכבים, היצר מגלגל, אל תלך למצווה. רואים? ולדעת, העריך רבנו הרמח"ל במסילת ישרים בפרקי הזריזות, שגם בזה שאדם מתבטל מעשיית מצווה, גם זה חמור מאוד. אחד אומר, טוב, אני, אם הייתי גנב, אם הייתי גזלן, מילא, אני מבין. אז לא הייתי, לא הלכתי לשיעור, אז לא התפללתי, אז מה קרה? או, אתה לא יכול להישאר. העצלות הזו, שהיא בעוכרנו, כדאי להסתכל שם בפרקי הזריזות, במסילת ישרים, היא לוקחת חלקים נכבדים מעבודת השם. הרבה אדם יכול להפסיד, לא רק יגיד, טוב, אני לא גונב, אני לא מדבר לשון הרע, בסדר, נגיד, אבל בעצלות הזו, בביטולים של מצוות עשה, אפשר להפסיד הרבה הרבה. הוא אומר שמה, חבר לאיש משחית, כמו אדם משחית, מקלקל בידיים, אז ככה גם כן נעצל לזה, עצלות אדם יכולה להביא אותו עד מיטה, תמיתנו, נוראות. וזה מה שהיצר פועל, ולכן צריך לעשות בזריזות, החלטת לעשות, קום תעשה מיד. לא תדחה, לא תדחה. ברגע שאדם מתחיל, כן, עכשיו אני לא יכול, זה, זה, זה. קרוב לוודאי שחלילה יכול לאבד את המצווה. לכן, כשהוא מחליט, יעשה מיד. לא לדחות. ברגע שהוא דוחה, זה כבר מסוכן. יש כבר יצר, יביא לו כל מיני מפריעים. הבאנו מה שמביא מסעד שרים. ברגע שבאו ואמרו, בהפטרה של הפרשה, באו ואמרו לדוד המלך עליו השלום, שאדוניהו בנו, בנו של דוד המלך, אחיו של שלמה, הוא מתנשא לקחת את המלוכה, אני מגיע לי ואני זה. מה הוא אמר להם? בהפטרה, אמר להם מיד, תיקחו את הבן שלי שלמה, ותרכיבו אותו על הפרדה שלי, פרדה מלכותית, אפילו שקיימה לאן שאין רוכבים בעל הסוס של המלך, רק מלך רוכב. אף על פי כן,
הוראת שעה היה, תיקחו אותו, את הבן שלי שלמה, בן 12, תרכיבו אותו על הפרדה, מיד תיקחו אותו לנהר גיחון, זה נהר סמוך לירושלים, לא רחוק, ותעשו את הכל בזריזות. טוב, מה, ככה ממליכים מלך? לוקחים אותו בקושי, לא יודע מי היה שם אפילו מניין, לא יודע מי היה מניין אנשים. היה ממליכים מלך, אז עושים תהלוכה, ומביאים אכילה ושתייה, ומפריחים בלונים, ויורים יריות, וזיקוקים דינור, וכו' וכו'. ככה ממליכים מלך, ובמניין מצומצם, אולי היה שלושה, זימון בשלושה. מה? ככה, תחכה. לא, הרגע, מיד, תקחו אותו, תרכיבו אותו, תקחו אותו לגיחון, שם על הנהר, שזה סימן יפה, כשמושכים את המלך ליד הנהר, שהמים מושכים ונמשכים, אז ככה תימשך מלכותו, כך אומרת הגמרא, ותגידו שלמה מלך, בון העולמים, אפילו צלם אחד לא היה שם, עושים מזכרת, משהו, כלום. למה? אמר להם, הרבה מקטרגים מכאן ועד גיחון. נכון שזה לא נהר רחוק, לא ביקשתי לצאו לנילוס במצרים, לא. פה, סמוך, אבל מי יודע איזה עיכובים היצר יכול לעשות. להמציא מתחת לאדמה מעכבים, לכן בזריזות, ככה מביאים קצת שרים. אז זה הבקשה, שאנחנו מבקשים אסר השטן מלפנינו, שלא יעכב אותנו. שלא יביא לנו כל מיני תחבולות וכל מיני יצאות ברשע, שאדם מתעכב מן המצווה. אם זה תפילה, אם זה לימוד תורה, תמיד הוא יודע איך להביא כל מיני מעכבים וכל מיני סיבות שאדם מתעכב ולקיים את המצווה. אז זה מלפנינו. מה זה מאחרינו? מאחרינו בהיפוך. חלילה, לפעמים אדם יש לו איזה חשק לעשות דבר שלא טוב. איזה אבון, פתאום מרגיש שמישהו בא מאחרני, דוחף אותו. מהר, מהר, מהר. הרכיב לו מנוע של 1,000 כוחות חמור, אתה מבין? שירוץ לעבירה, ירוץ לעבירה. או, מי זה? זה השטן. למצווה הוא בא ומעכב. אז אנחנו מבקשים, תסיר אותו מלפנינו, כשאחרים למצווה בלי עיכובים, ובלי, בלי, בלי, בלי שיהיה הפרעות. ומאחרינו שחלילה לא ידחף אותנו ויזרז אותנו לעבירה, יבוא מאחורה, רוץ, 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 זה הביאור אחד. כך מביא שם בתשובות בית יצחק. יש עוד ביאור, אומר, זה היה אחד מצווה ואחד עבירה. עכשיו הוא אומר, שניהם בעבירה. מה הפירוש? לפנינו בא לאדם ואומר לו, מה יש? תעשה את זה. מה זה? אולי זה איסור דרבנן, אולי זה ספק דרבנן לכולה. מקליש לו את האיסור. שום דבר, הרבה עושים ככה. וכבר עשית פעם, מביא לו הרבה הרבה תירוצים וכל מיני הסברים. לא נורא, מה יכול להיות? טוב, תשים חי שקל ישן חקר בצדקה. זה יהיה לך כפרה. הרבה פעמים אדם חושב שבזה פתר את עצמו. זה בהתחלה, מלפנינו, שבא ואומר, לא, זה לא עבירה, זה תראה, לא נזרים בזה בכלל, לא נהג בזמן הזה, כל מיני תירוצים, כל מיני תחיות. מקליש לו את זה, מקטין לו את זה, כאילו זה אפס, כלום. טוב, נכשל, חלילה. בא אחר כמו לו, אויווי, מה עשית? אויווי, לא ראית בספר פלוני מה שכתב? שמי שעושה כדבר הזה חוזר בגיליון ינשוף, אם יש לו סייעתא דשמיא וזכות אבות, אתה מבין? כבר נשבר לרסיסים, וכבר אומר, עבד צברי, בטל סיכויי, ככה עשיתי, אותרה הרצועה, עולם הבא כבר אין לי, הפחות שלי עולם הזה. היצר מפתה את האדם בכל מיני תחבולות ברשע, תחבולות ברשע, ולדעת שיש לו ניסיון עם אלפי אלפי אנשים, מזמן בריאת העולם, מאדם הראשון, לא רק אלפי אנשים, אלפי אלפים, וגם אלפי שנים, מומחה ברוע, מומחה בתחבולות. אז בהתחלה אומר לו, לא נורא, זה שום דבר, זה קל, זה כלום. אחר כך מתחיל להצייר לו את זה שהוא אבוד ואין לו תקנה וכו' וכו' וכו'. אז מבקשים ריבון העולמים, תסיר את זה מלפנינו, תסיר את זה מאחרינו. גם לפני עשיית העוון שלא יבלבל את הראש שלנו, ויגיד זה לא נורא, זה מותר, כבר הרבה עושים ככה, הותרה, ואחרינו שלא יחמיר עלינו ולא יגיד אוי ואבוי, אין לזה תשובה ואין לזה תיקון ולא נכון. שקר, לכל דבר יש תיקון. כל דבר, אם אדם יעשה תשובה ויחפר לו, ויש גם עצות, מה שאמרו רבותינו, שמחפרים, שמירת שבת כהלכה, מחפר, צדקה מחפרת, תשובה מחפרת, תורה אין צריך לומר, ובחסד ואמת יכופר עוון. לא שיעשה את זה על דעת, זה שאחר כך יעשה חסד ויעשה, אבל אם נכשל, יש לו הרבה תקנות, יהיו הרבה ספרים הרבה, הערכנו בזה מקום אחר. כל פנים, זה פירוש שני. פירוש שלישי לענייננו, מה זה מלפנינו מאחרינו? מלפנינו, לפני עשיית המצווה. שכשיבוא האדם לעשות מצווה, לא יעמוד לו כמכשול ויעכב אותו מלעשות מצווה.
זה כמו שהסברנו. מאחרינו, גם אחר שאדם עשה את המצווה, עדיין לא ניצול מהיצר. מה יכול לבוא לאדם ולהכניס לו פניות, ולהכניס לו מחשבות, וואה, כזו מצווה עשית, מי כמוך ואין כמוך ואשריך, אתה חד בדרה, אתה חד גדיה, ואומר לו את כל הדברים האלה, ואדם אומר, תשמע, הוא משכנע, הוא מדבר יפה. וכמובן, היצר הוא רק כנראה אומר, רק מקצת שבחו של אדם בפניו, יש עוד המשך יבוא. ואז המלאך הגדול שנברא מהמצווה, מצטמצם ומתמעט, מתמעט, מצטמק ורע לו. אתה מבין? לזהר מלפנינו בעשיית המצווה, שלא יכביד עלינו ובבל את הראש וידיח אותנו, וגם מאחרינו שלא יבוא ויגיד, או אשריך ומי כמוך. וסיפרתי פה כמה פעמים, שהביאו סיפור נפלא מאוד, על האדמור מקוזניץ, איש אלוקים קדוש רבי ישראל מקוזניץ, מגדולי האדמורים, לפני כ-200 שנה. הרב עליו השלום היה חלוש וחולני כל ימיו, כך הסיפור. ואפילו בימים החמים היה צריך לבוש במלבוש שלו פרווה, פרווה מהאור דוב שיחמם אותו, בגלל המציאות שלו היה חלוש וחולני. וסיפר הוא על עצמו שפעם אחת, סיפור מפורסם, שם בפוילין הקרה, בבוקר הוא קם, התפלל, אמר, נלך לפני זה לטבול במקווה, יש הרבה שקודם התפילה טובלים, וזה שיבוא בטהרה לתפילה. וגם זה צריך לדעת, יש אחד שהולך לטבול, ואתה רואה אותו יוצא ב10:30 במגבת, וזהו, טבל תטרף פעמים או תטקס פעמים, אני לא יודע. טבול וצא, ויש אחד נכנס למים הקרים, אחר כך למים החמים, עין גיהנום, קר וחום, חום וקור. בסדר, כפרת עוונות. טבול וצא, לא צריך לקחת מי יודע כמה זמן. אז הרב אמר, אני אלך עכשיו לטבול במקווה. אומר, מי מתייצב לימיני? ואומר לי, רב ישראל, אתה זקן חלוש, ואתה הולך בקור הזה ללכת לטבול? מה קרה לך? סכן תפשות, פיקוח נפש, דוחק כל התורה כולה. איך אתה תעשה כדבר הזה? זקן כמוך, מסוכן? אמרתי לו, חביבי, אם אתה בא אליי, אתה יותר זקן ממני, ולא קרה לך כלום, ולא קיבלת דלקת ריאות, וחבל שלא קיבלת, ואתה מפריע לי, עוף מפה. טוב, גירשתי אותו. טבלתי ויצאתי, מי עומד שם? ניצב הרע, בא עוד הפעם. אשריך רב ישראל, מי דומה לך ואין דומה לך, בקור הזה טבלת במקווה, למרות שאתה חלוש, למרות שאתה זקן, אשריך, אשריך, למה? שגיד, תראה, יפה הוא מדבר, נחמד, טוב מאוד, תמשיך, תמשיך. ואז, כמו שאמרנו, הפניות האלה וההרגשות הללו יכולות לצמצם את המצווה, מתמעט והולך ואיננו. למה? שירגיש איזה פנייה, אשראי, נכון, אני חלוש, אני חולה, אני זה, אני זה, ועם כל זה, מי ידמה לי, מי ישווה לי. ככה מפסיד את המצווה. אמרו שזה מה שהיה אצל אברהם אבינו עליו השלום. הוא דאג מזה. אם יראו אותו בוכה הרבה, יגידו, למה הוא בוכה כל כך? שמה ואולי הוא מתחרט. יש פה איזה הרהורי חרטה על המעשה הנפלא של העקדה. הנה, תראה מה יצא. הלך לעקדה וחזר, והנה אשתו נפטרה. יגיד, אם לא הייתי הולך, הייתה נשארת איתי. אז הבחייה הזו יכולה להעיד שיש כאן איזה מין חרטה, איזה מין תהייה על הפעולה שעשה. אז לבכות צריך, אבל להרבות בבחייה זה כבר לא. כי צריך להיזהר. הזכרנו כאן בשבת מה ששמעתי מהרב ליפשיץ שיחיה, שהוא אמר לי כך, שמעתי מאבא שלי, ששמע מאבא שלו, ששמע מהסבא שלו, ששמע מאדמור, אחד מגדולי האדמורים בפוילין, לפני 100 שנה ויותר, שפעם אחת הוא ישב, זה היה פרשה שעברה, ופתאום באמצע שיושב עם התלמידים, ראו אותו משעין את הראש על השולחן, ואחר כך קם ואמר, אני רוצה לומר לכם, תורה מן השמיים. מה שגילו לי, תורה מן השמיים. פרשה שעברה על אותו יסוד. מה? הפרשה שעברה, דיברנו על זה בשבת, כתוב 3 פעמים שהלכו יחדיו. בתחילה כתוב, והלכו שניהם יחדיו, אברהם ויצחק, אחר כך עוד הפעם, והלכו שניהם יחדיו, ואחר כך בסוף, כשחזרו ממעשה העקדה, אז גם כן כתוב שם העניין הזה של יחדיו. כך כתוב בסוף, כשהם חזרים, אחרי שעמדו בניסיון של העקדה, אז חוזרים ביחד, ויש את ההבטחה, וישוב אברהם אל נערה, ויקום הלכו יחדיו וכו'. 3 פעמים יחדיו.
מה זה? אז רש"י מפרש בפעם הראשונה בהלכו יחדיו, שאברהם הלך בשמחה לעקדה כמו יצחק. הרי יצחק לא ידע שהוא יהיה הקורבן. אז הוא הלך בשמחה, אז גם אברהם הולך בשמחה בדיוק כמו יצחק יחדיו. כמו שיצחק הולך ברצון ובשמחה, כי הוא לא יודע שהולכים אותו לעקדה, כך אברהם לא יגיד שהוא מתמרבר בליבו, מה זה בן יחיד עד שבא לי, הייתי זקן, בן מאה, עכשיו נולד לי ונקח אותו לעקדה, לא. הלך ברצון ובשמחה, בלב שלם, כמו יצחק. ואחר כך, פעם שנייה, כששואל אותו יצחק, אבא, הנה יש לנו עצים, יש לנו הכל, היה עשה, איפה הקורבן? מה אומר לו? לעולה בני, אם ימצא לנו עשה, יהיה עשה, ואם לא, אז אתה תהיה הקורבן, אתה לעולה בני. והלכו יחדיו, הלכו שניהם יחדיו. אומר רש"י, יצחק הולך בשמחה, למרות שעכשיו נתגלה לו, הודיעו לו בפה מלא, לעולה בני, אתה הקורבן. הוא לא אמר, אי, מה זה, אני בן 37, עוד לא התחתנתי, אלה צאצאים, איך זה, מה זה, לא. כמו אברהם, שהולך בשמחה וששון, ברצון, בלב טוב, כך גם כן יצחק. יפה. פעם שלישית, כמו שאמרנו, הזכרנו את זה בשבת, כשאברהם חוזר, וישב אברהם נערה ויקום לכדי יחדיו, רש"י פה לא אומר כלום. טוב, פעם שלישית, כתוב יחדיו, עוד הפעם, תגיד מה הכוונה? אמר להם אותו אדמור, יחדיו, כך גילו לו מן השמיים. יחדיו, וישב אברהם אל נערה ויקום לכדי יחדיו, אברהם ויצחק הולכים יחדיו כמו הנערים. פירוש, כמו הנערים שלא היו במעשה העקדה, הרי אמר להם שהוא פרי מחמור, שאל אותם, אתם רואים עמוד תלוי על ההר? אמרו לו, לא רואים כלום. אמר להם שהוא פרי מחמור, אתם תעשו זימון איתו, מגיע לכם. אתם לא, אם לא ראיתם שכינה, מה אתם מגיעים פה להר? לא מגיע לכם. שבו שם, עמוד דומה לחמור. אז הם לא ידעו כלום במעשה העקדה. אז כשהם הלכו, היה להם איזו פנייה בלב, איזו התגאות, איזו התנשאות, הנערים? לא, הם לא היו שם, לא ראו כלום. מי סיפר להם? אברהם לא סיפר, יצחק לא סיפר. אז כמו שהם, לא היה להם שום התנשאות וגבות הלב. הנה, עמדנו בניסיון כזה נורא, לקחתי את הבן היחיד שלי, אני אוהב אותו, יחידי, ועקדתי אותו, והבאנו מהמדרש, שאמר לו יצחק לאביו אברהם, אבא, תקשור אותי, תעקוד אותי, שלא אזוז בשעת השחיטה, ואז ייפסל הקורבן. תשמע טוב, איזה מציאות שם, הדברים נוראים. יחדיו, כמו הנערים שהלכו בלי שום התנשאות, בלי שום גאות, בלי שום החזקה טובה לעצמם, כך גם כן אברהם ויצחק. אז זה יחדיו, שכמו שאמרנו, המלחמה עם היצר היא לכל אורך החזית, גם לפני עשיית המצווה, וגם אחר כך שלא ייכנס בליבו איזו התייהרות, מתייהר, מי ידמה לי, מי ישווה לי, כי אז יכול להפסיד את המצווה. זה מגרע ממעלת המצווה. טוב. אז הבנו עכשיו מה זה העניין הזה של הלבכותה, שהכף קטנה, כמו שהסברנו, לכן בכה מעט, שלא יראו כאילו הוא מצטער על המעשה העקדה. אבל יש כאן עוד עניין, ואני רוצה להקריא, אולי פעם קראנו את זה, אינני זוכר, דבר נורא. דבר נורא. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. שני דברים כתובים פה. גם עניין הספד, גם עניין בכייה. מה זה? מה החילוק בין בכייה לבין הספד? לכאורה זה אותו דבר, אדם עושה הספד, בוכה, מה זה? אז יש בספר כוכבי אור של הגאון הצדיק רבי יצחק לבלזר זצ"ל, מגדולי התלמידים של הגאון רבי ישראל מסלנט. לפני כמה שנים הדפיסו חלק שני מהספר שלו, מאמרים במוסר, הפלא ופלא. רבי יצחק לבלזר, רבי יצחק בלזר, הוא היה מהגדולי התלמידים של רבי ישראל מסלנט, בעלי המוסר, והשפיע בתורתו ובלימודים שלו, בלימודי המוסר, בחוץ לארץ, בליטא, כשהיה שם, בסלובודקה, בכמה מקומות, היה רב גוברה ונפיש חילאי. בן 30 מינו אותו לרבה של רוסיה. יש לו תשובות, פרי יצחק, שני חלקים, גאונות וגאוני גאונות. פלא ופלא. יש סיפור מפורסם שפעם הייתה אסיפת רבנים שם ברוסיה לפני יותר מ-100 שנה וישבו שם כל גדולי הדור. הגאון בעל בית הלוי ועוד גדולי הדור. השתתף איתם גם כן הגאון רבי יצחק לבלזר. ושם אמר הגאון בעל בית הלוי, כך עם סיפור מפורסם, שיש לו שאלה עמוקה בגמרא
והוא רואה פה, נאספו פה הרבה גדולי עולם, תלמידי חכמים אדירים, אז הוא רוצה להרצות את השאלה, ואחר כך הוא יגיד גם כן איזה הסבר ליישב את השאלה. טוב? ובאמת, שאל אותם, סוגיה פלונית, כך וכך, כזה, קשה, ואיך נפרש, מה מרמב״ם, קשה עצומה. ומיד התחיל שקלא וטריא, שיש שם גאוני עולם, כל התלמוד שגור בפיהם. זה אמר הסבר כזה, ודחו את זה, ופלפלו, כולם השתתפו, חוץ מרבי צל הבלז, ויושב שם דומם, כלום. כלום. כאילו לא נמצא בסוגיה, כאילו לא מבין. היה רב שם, הרב הראשי, גאון הגאונים היה. טוב, אחר כך, אחרי שכולם החליטו שהשאלה שאלה, והקושייה קושייה, אמר למרב, בית הלוי עליו השלום רבה של בריסק, יש לי שני תירוצים על השאלה הזו. אחד, מה שאני בעזרת השם תירצתי, ואחד, מה ששמעתי מהבן שלי, הגאון רב חיים מפורסם, רב חיים מבריסק, יש לו גם כן תירוץ לשאלה הזו. טוב, נו, בוא נשמע, שאלה שאלה, קושייה עצומה, בוא נשמע מה התירוץ. אמר להם, עכשיו אני אגיד את התירוץ שלי. ואמר אותו, ועוד פעם התחיל. כל הגדולים פלפלים, זה נכון, זה לא נכון, קושייה כזו, אני שזה לסתור את זה, לפלפל בזה. סוף דבר, נמנו וגמרו, תירוץ מצוין. כולם השתתפו, מי שאתה כמו דג, מי? רבי צל, מילה אחת לא אמר. טוב, בית הלוי התחיל להראות, זה רב גדול, מפורסם, בעל תשובות, שני כרכים, פה הוא שותק, מה זה? טוב. עכשיו נגיד את התירוץ השני, מה ששמעתי מהבן שלי, הגאון רב חיים, ועוד פעם, התחיל עוד פעם, שקלא וטריא, שאלות ותירוצים ותחיות וקושיות, החליטו, תירוץ תירוץ, וכולם השתתפו, חוץ מהגאון פר יצחק, רבי צל הבלזר, אבל זה לא יכול להיות. כולם מדברים, הוא יושב פה שותק, דומם, מה, טוב, תגיד משהו, איזה הערה, איזה תירוץ, איזה ניסיון, כלום. הלך הביתה, אמר, תביאו את הספר, יש אנשים שיש להם מורה, שלא יכולים לדבר בציבור, אולי הוא כזה שיש לו מורה, בואו, תביאו את הספר שלו, נראה מה כתוב שם. פתח שם את דפדף, וואי, הנה הקושייה שם נמצאת, משהו יקשה, הקושייה הגדולה, והנה התירוץ הראשון, והנה התירוץ השני, הכל כתוב שם. אמר, זה... רב גוברי, זה מלאך, איך אדם יכול לשתוק? אחד היה אומר, מחילם כבודכם, עיין בחיבורי חלק ראשון, סימן כף זין, עוטט, תראה שם את השאלה ואת התירוץ, מחילת עין שם, כלום, כלום, כאילו לא מבין, יושב פה כמו תם מן ההגדה. איזה כוח, שאדם באמת שולט על הכל, כל כולו, משעובד לבורא, אין כאן לא התנשאות ולא התיירות ולא כלום. למה אני מדגיש את זה? כי פה, בספר, יש דברים נוראים. זה מוסר השכל לכולנו, שנשמע את זה. בסוף ימיו הוא עלה לירושלים, רבי צל עליו השלום, והיה פה מחצר שטרויץ במוסרר, שם היו כל בעלי המוסר הגדולים. וזה היה בסוף ימיו, הוא נפטר י"א מנחם אב, תפריש סמך זין. ופה כותב הבן שלו, החתן שלו יותר נכון, דברים נוראים. מתאר את הרגעים האחרונים שלו בחיים חיותו. אומר, כשמוצאי צום תשעה באב זה היה, התחילו לבוא כמה אנשים מחשובי ירושלים לשאול בשלומו, כבר היה חולה, והבינו שהמצב לא פשוט, מצב חמור. נכנסו גדולי ירושלים של אז, יותר מ-100 שנה, גדולי עולם. והנה בשעה 2 אחר חצות לילה הזמין אותי, וגם את היה לו בן חורג וכו', ואמר, יש לי מה לדבר עמכם. באמצע הלילה הוא קורא למשפחה הקרובה, ותכף רעדה אחזה את כולנו. מה רוצה לדבר איתנו? מה קורה? יש פה משהו. והבנו שאין זו שיחה רגילה. ואז נכנסנו לחדרו, באנו אנחנו, הזמין אותנו, נכנסנו לחדר שלו, וגם חמותי הרבנית, פירוש אשתו של הרב, של רבי צלה, זה כותב החתן. אז גם היא נכנסה. והיא התגנבה לחדרו שלא ירגיש שהיא גם כן נכנסה. ועמדה מאחורי ארון הבגדים. היה שם ארון ועמדה שלא יראה אותה בעלה, רבי צלה. אבל הוא הרגיש בזה ואמר לה, בבקשה, אני מבקש שתעזבי את החדר. כך הוא אמר לאשתו. רק לחתן ולזר לרב הוא קרא, אבל מהגברת שלו מאשתו אמר, אני מבקש שתצאי מהחדר. טוב, יצאה. ואז התחיל לדבר איתנו, ואומר הרב, הדברים חרוטים בזיכרוני, וכך הוא אמר. רואה אני כי סבבוני וקשה להיחלץ. כלומר, המצב חמור, כבר אני יודע את המצב שלי, ולא פשוט. וזה נקרא בספר יד אליהו של הגאון רבי אליהו רגולר, הוא קורא ליום הזה בצוואה שלו, הוא יומה, אותו יום שהוא מסתלק לחלום הבא.
ואמרו בגמרא, אפילו רשע כל ימיו, ועשה תשובה באחרונה, היה אדם רשע כל ימיו. אבל ביום האחרון, בשעה האחרונה, עשה תשובה. אמר רבונו של עולם, אני מודה ומתוודה. חטאתי, עוויתי, פשעתי, תסלח לי. עשה תשובה. אז מה, יקבלו את התשובה שלו או לא? אומרת הגמרא, מקבלים. אפילו ברגע האחרון, אפילו בדקה האחרונה. כזה שבכל מחכה, רחמן מלא רחמים, ואם עושה תשובה, חטאתי, עוויתי, פשעתי, באמת, אז מקבלו את התשובה שלו. יגידו, עכשיו נזכרת? איפה היית כל ה-70-80 שנה שלך? עשית מה שרצית, עכשיו אתה נזכר, חטאתי, עוויתי, פשעתי. מאיזה מין תשובה זו? לא, בורא עולם, עד דכדוכה של נפש, עד שהנפש מתנצאת ויוצאת מהאדם, מקבל את התשובה שלו, וכל יראו תשובה יקר ופועל. אמר להם, רבי צלה, כתוב בגמרא, מסכת קידושין, אפילו היה רשע כל ימיו ועשה תשובה באחרונה, אין מזכירים לו את רשעו, מחול לו. כמו שנאמר, ושוב הרשע מרשעו וכו'. לפיכך, אמר להם הרב, חובתי הראשונה עכשיו במצב שלי, להתוודות, והתחיל להגיד וידוי קצר, אשמנו, בגדנו וכו'. וכשהגיע לדיברנו דופי, כשהגיע למילה הזו דיברנו דופי, לשון הרע, התמרמר הרבה, ראינו שהוא עושה תשובה אמיתית, והוא, רבי צלה, כל ימיו בחודש אלול, מראש חודש אלול עד מוצאי כיפור, לא דיבר מילה אחת, היה בתענית דיבור, ואף על פי כן, כשהגיעו למילה הזו דיברנו דופי, למילה הזו בבידוי, עשה התמרמרות גדולה, התמרמר הרבה. ואמרתי לו, מדבר החתן, איך זה? הרי אמרו רבותינו, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, לא ימנע עצום מן הרחמים. תמיד אפשר, להבריא ולהחלים, אפילו במצב חמור, תפלל. אמר, אמנם כן, חשבתי על זה, ולא חפצתי כי אשתי הרבנית תהיה נוכחת במעמד הזה, והרי היא אישה ויכאב לה. ולכן אמרתי לה שתצא. אחר כך, מה הוא אומר? כל דבריו דיבר במנוחה ובשקט רב, כמו אדם המסדר ענייניו טרם צאתו לדרך. לא בבהלה ולא בחיפזון, הכל ביישוב הדעת, הכל בדעת ובבירור. כשגמר לשוחח איתנו, אמר, בבקשה תצאו ותזמינו את אשתי הרבנית, חמותו של הכותב. כשנכנס, אמר לה במנוחה, תסליחי לי על מה שביקשתי ממך לצאת מהחדר, כי חפצתי למנוע ממך צער. אני לא רציתי שתצטערי, תשמעי מה שאני אומר, את הוידוי וכל הצוואה, אז אני ביקשתי ממך. ואחר כך הוא אמר, תסליחי לי, כל הזמן שהיינו נישואים, זו הייתה אשתו השנייה, ואולי לא יצאתי ידי חובתי בחיים, אולי עשיתי איזה משהו, לא עשה כלום, צדיק יסוד עולם, אבל אולי. אז אני מבקש מחילה, ואני מבטיח לך, אל תדאגי. אל תדאגי. כשהיא התחילה לבכות ואמרה לו, למה לי חיים? אם בעלי הצדיק הזה הולך לעולמו, למה לי חיים? והשיב לה בנחת, אל תדאגי. אני מבטיח לך שתאריכי ימים, וכל ימי חייך לא יחסר לך מה שנחוץ לך. כל מה שצטרכי, מה שהמים יסדרו לך, לא יחסר לך כל טוב, ותאריכי ימים. ואומר הרב פה, ברכה הזו נתקיימה, והיא נפטרה בחטא אב תשין דלת, הוא נפטר בתשס"ז, והיא נפטרה בתש"ד, בשנת 86 לחייה, ולא חסר ממאה, כל ימיה, לא חסר, לא ידעה מחסור. ותמיד הייתה אומרת, עמדה לי ברכתו של בעלי הצדיק. מה שהוא ברך אותי, נתקיים עד הנקודה האחרונה. כך אמר. ואחר כך, מתאר פה, בלילה ההוא של ליל פטירתו, ראו כולם בעליל, מפורש, גלוי ומפורסם לכולם, תוקף גודלו, עוזו ומעוזו, מנוחה שלמה, בלי שום דאגות, בלי שום חרדה, קשה לראות גם אצל מי שמכין עצמו לנסיעה לדרך רחוקה. אדם נוסע דרך רחוקה, נוסע לאמריקה, תראה אותו בחיפזון, בבלבול, זה, איפה שמנו את זה, אין, אצלו הכל היה ביישוב הדעת. כל עניין ועניין סידר במנוחת נפש, אילו היה נוכח שם איש זר, שלא מכיר את המצב, לא היה יכול לעלות על הדעת שזה לא סידור לדרך רגילה. הוא חושב, נוסע, זה עוד מעט יחזור. לא היה מעלה על הדעת שהדרך הזו היא נסיעה בלי לשוב ממנה. והרי הוא, רבי צלה, כל ימיו הייתה נפשו מלאה חרדה ואימת הדין, כמו שרואים בספרים שלו. ועם כל זה, כמה גדלה חרדתו, היה צריך להיות ככה, בכל זאת. בנוגע לאחרים ולמשפחה, הסתיר, ועל פניו וכל דיבוריו הייתה נסוכה שלווה מוחלטת.
רושם לילה זה לא ימחה ממנו לעולמים, כך הוא כותב. אחר כך, אומר, לא ירגיש טוב וכו', ובאו אנשים רבנים וכו', השיבו אותם על הכיסאות, ואמר להם, אתם רואים את המצב שלי. ואמרה הגמרא, הנוטה למות, אומרים לו, התוודא. אז הייתם צריכים להגיד לי להתוודות, אבל אני כבר הקדמתי להתוודות, וביקש מהם שיקבעו לימוד משניות לנשמתו כל אותה שנה, בנפרד מהם. אחר כך נתנמנם כחצי שעה, וכשהתעורר, ביקש תביאו רופא. אצלנו היה הרושם כאילו מרגיש יותר טוב. הוא רוצה לבוא רופא, הוא מרגיש יותר טוב. בא הרופא לפנות בוקר, והתאספו כל גדולי ירושלים, וכבר הדיבור לא היה לו. כבר נעתק ממנו כוח הדיבור לפני הפטירה. נכנס הגאון רב חיים ברלין, הבן של הנציב שהיה פה רב בירושלים אחריו, ושאל אותו, אם אתה מכיר אותי, אולי כבר מטושטש, לא מכיר, נענע בראשו ואמר לו כן. ואמר לו, תשב על כיסא, ישיב אותו לידו. אחר כך נכנס רעו ועמיתו, רב נפתולי אמסטרדם, מגדולי התלמידים של רב סוין, שהיו חברים שנים על שנים, והחזיק בידו, אחר כך קרא אותי אליו, אני החתן, אחז בידי כמו חצי שעה, בלי דיבר דבר, כבר לא יכל לדבר. והיה בזה פרדה, כבר הוא נפרד. ואז ישב על המיטה, שם ככה, והנה אחרי שעתיים יצאה נשמתו בטהרה, בלי שום סימן של גסיסה, כי משחל בינת מחלבה, כמו שאומרת הגמרא, כמו שאדם הוציא את השערה מהחלב ברגע אחד. ואז צעקו כל גדולי ירושלים, שמע ישראל, וכשהגיעו השם אחד, ראו שנענע והגביע את ידו, ראו שהוא מצטרף. כאילו חפץ לכוון עמהם ביחד בקבלת מלכות שמיים כאחד, ואז רעדה חזה את כולם למראה הזה. עכשיו התחילה הבעיה, מה ששייך לפרשה. מה? הוא השאיר צוואה. מה כתוב בצוואה? לא להספיד אותו. גדולי גדולי הדור, כותב צוואה, לא להספיד אותו, איך אפשר דבר כזה? ואז נהיה בירושלים כמה דעות. הגאון רב שמואל סלנט, רבה של ירושלים, אמר, אם הרב ביקש כך, צריכים לשמר בקולו. אי אפשר לעבור לרצונו. הוא אמר, לא להספיד, לא נספיד. אבל לעולמת זה, הגאון רב חיים ברלין ועוד רבנים, אמרו, לא ייתכן, לא ייתכן דבר כזה. שאדם גדול כזה, צדיק כזה, מפורסם, הרביץ תורה בעדרים, גידל דורות דורות של בעלי מוסר ויראה, ככה נקבור אותו בלי שום מספד, בלי שום דבר כזה, אי אפשר. אמר רב חיים ברלין, אני אביא ראיה. מהפרשה שלנו כתוב לספוד לשרה ולבכותה. אז הרב אמר שלא נספיד אותו. בסדר. אבל לבכות הוא לא אסר עלינו. מה החילוק? מה ההבדל בין להספיד לבין לבכות? להספיד זה לדבר במעלות הנפטר. כמה היה צדיק, כמה ירא שמיים, כמה היה נזהר בן אדם לחברו, כמה דקדק בהלכה, כמה דקדק במצוות. זה כשמדברים עליו. אז זה הוא אמר לא, אני לא מרשה, אל תספידו אותי. לבכות זה מה שאנחנו הפסדנו. כשיש לנו גאון כזה, צדיק כזה, ירא שמיים כזה, הוא מגן על הדור. בזכותו כל בית ישראל יכולים להיוושע. עכשיו נלקח מאיתנו מרגלית כזו יקרה, אז אנחנו בוכים לא על ההפסד שלנו. היינו חוסים בצילו, תפילה שלא תפילה, תורה שלא תורה, אגונה מגנה צולה מצלה. עכשיו אין לנו את זה, אז אנחנו בוכים. אז לא מספידים אותו, לא מדברים בשבחיו שהיה חסיד וקדוש וטהור וענב וצדיק וכו' וכו'. על בחייה לנו. ואחר כך רב חיים ברלין פרסם, יצא אז עיתון כשר בזמנו בירושלים, בשנת תפרש עין ג' הוא מפרסם חלום. מה שהוא ראה בחלום את רבי צלה. מה הוא אומר? הוא מספר פה, למותר לספר, לא צריך לספר, למותר לספר, עשרות אלפי אנשים השתתפו בהלוויה ושמו את קברו במרומי הר הזיתים למעלה שם בחלקה הגדולה של כל הרבנים, הרידיסקים וכו'. היינו שם על קברו רבי צלה בלזר, רוצה להגן עלינו. והנה הוא מספר פה את החלום. גם כן חלום נורא, נורא. בשבת קודש של שבעת ימי האבל בא בחלום לגאון רב חיים ברלין והוא פרסם את זה אז בעיתון. אומר, עם הגאון רבי יצחק בלזר הייתי מקושר בברית ידידות ואהבת נעורים, שכבר שנים קדמוניות היינו ידידים וחברים. מאז היותי רב במוסקבה, והוא היה רב בפטרבורג, עיר הבירה של רוסיה של זמנו, שהיה הרב הראשי כמו שאמרנו, היינו ידידים, והתכתבנו מכתבים ברוב אהבה. ואז כשהכינה ההשגחה העליונה ובאנו שנינו יחד לירקות ירושלים, היינו מבקרים זה את זה,
בשעשוע בדברי תורה, באמרי מוסר, כי הוא היה אבי כל בעלי מוסר, רבי צל בדורו. וגם כשנחלה לו על אף אחד, לא חדלתי מלבקרו תמיד, וגם הייתי ברגע של יציאת נשמתו. הוא ציווה בצוואה לא להספיד, אבל כל רוח הבריות הייתה נוחה ממנו, כל חכמי העיר ולומדיה, וגם כל העם אהבו אותו וכיבדו אותו, וידעו שהוא גבר רבה מאוד. והקיפוני כולם לא להישמע לצוואתו. מה שהוא ציווה בצוואה לא נשמע לו. וכמו שהגאון בעל נודע ביהודה, לא שמע לצוואת הגאון פני יהושע. פני יהושע רבה של פרנקפורט בזמנו, שהרב חידה אומר, ראיתי פניו ומראהו כמראה מלאך האלוקים. כך הרב חידה כותב על פני יהושע, כשהוא נפטר, כמדומני בשנת תקט"ו, אז הוא השאיר צוואה לא להספיד אותו, אבל נודע ביהודה אמר, אין דבר כזה. הוא גדול דורנו, פני יהושע כפני חמה, פני לבנה, צריכים להספיד אותו והספיד אותו, לא שמע. אז אם כן, גם אנחנו לא נשמע. אבל הגאון מר הדעת רב שמואל סלנט החזיק בדבר ואמר לא לזוז מצוואה. ואני הייתי עושה פשרה, הספדתי אותו ואמרתי, נכון שציווה לא להספיד, אבל אצל שרה אמנו מצאנו שהספד ובכי שני עניינים, הספד לשרה ולבכותה. הספד זה על התלמיד חכם, אבל בכי על העדר האבדה שבא לנו בפטירתו, זה הוא לא אסר עלינו, לכן אני לא אספיד. אבל אני לא אדבר בשבחו, אבל על זה שלא נבכה, ודאי נבכה. וכאשר בחייו הוא היה מעורר את העם למוסר ולבכי, גם עלינו לקיים היום מצוות בכייה, בלי שנספיד אותו, והערכתי בדברי מוסר ויראה, עד שגעו כולם בבכייה. הדברים האלה נכנסו ללב, וכולם, כל הציבור הגדול שהיה, התעוררו, בכו על הבכיות הללו. זה היה ביום י' מנחם אב, יום הפטירה של הרב, והיהי בליל שבת קודש של אחריו, השבת של תוך השבעה של ימי האבל, סמוך לאור הבוקר, בא אליי המנוח רבי צלוי בחלום. אמר לי, ישר כוחך שלא הגעת עליי דברי שבח. מה ששמעת בקולי ולא שיבחת אותי, אני מודה לך, מחזיק לך טובה. ואחר כך שאלתי אותו, ומה נעשה בדינו בעולם ההוא? ספר לנו מה קורה שם. אמר, דע! דין של מעלה חמור מאוד ואי אפשר לשום אדם בעולם הזה לשער כלל. כמה שאנחנו פה, תודה רבה, כמה שנחשוב ונשער ונדמה, אי אפשר לדעת איך הדין בשמיים, איך הדקדוק ואיך זה. נפקא מינה לכולנו לעשות תשובה, לתקן את המעשים. כך הוא אמר, ובייחוד מקפידים, כך הוא אומר, מאוד על דברים האסורים. שדיברו שלא כהוגן, עם שקרים, ניבול פה, לשון הרע, רכילות, יש קפדה מיוחדת בשמיים על זה, כיוון שהדברים האלה זה בן אדם לחברו, ועל זה יש בשמיים מאוד מאוד קפדה, ומתייחסים לזה בחומרה רבה. והוא מוסיף פה, הדין בשמיים חמור מאוד, אבל לתלמידי חכמים יש הרבה מליצי יושר, אלה שעוסקים בתורה, זכות התורה יכולה להגן ולהציל אלפים ורבבות מצוות של לימוד תורה, אבל מקפידים מאוד על חטא הלשון. עוד הפעם, חוזר על זה ואומר, עניינים אלה של דיבור, מאוד צריך זהירות, מאוד צריך זהירות. ושאלתי אותו, מה היה איתך? מה היה בדין שלך? אמר לי, כל ימות החול לא הניחו לי לבוא אליך בחלום ולתת לך ישר כוח עד יום השבת, אז נתנו לי ביום שבת קודש, יום מנוחה, נתנו לי. כך הניחו לי לראות בחלום, יותר לא דיבור מאומה, נעלה ממני ולא ראיתיו עוד והקיצותי. עד כאן דברי הגאון רבי חיים ברלין. נורא נוראות. אומר הרב, מוסיף הנכד של החתן שלו, הרי מורי חמי הגאון רבי צל בלזר, ידוע לכל, לא סח שום שיחה מראש חודש אלול עד מחרת יום הכיפורים. זאת אומרת שחלק התשיעי מכל שנה, תשיעית השנה, קיים דברי רבותינו מה אומנותו של אדם בעולם הזה יעשה עצמו כאילם. בכל זאת התמרמר בבידויו כשהגיע לדבר נודופי, שם בכה והתמרמר מאוד מאוד. וגם הרגיש זאת ביום הדין הקדוש. אם כן, אנחנו כמה צריכים לשים מחסום ללשוננו, מה נאמר ומה נדבר, והרי אמר הפסוק, שומר פי ולשונו, שומר מצרות נפשו. עד כאן הדברים הנוראים. אפילו שזה לא כל כך שייך לפרשה, אבל העניין הזה של הספד ובכייה, ולדעת חומר הדברים. חומר הדברים, שאדם ידע, כמה צריך להשגיח ולהיזהר, לדקדק במצוות ולהרבות במעשים טובים ובתשובה
וכמו שהתפתחנו בתחילת השיעור, לעשות את זה בזריזות, שהקדוש ברוך הוא יסיר השטן מלפנינו ומאחרינו. כשאדם מגיע לבקשה הזו, ירהר מה אנחנו מדברים, מה הבקשה, לא יקרא את זה מהר ככה סתם. שיהיה לו באמת הניצחון על היצר, כמו שאומרת הגמרא, ברא הקדוש ברוך הוא יצרה, ברא לו תורת תבלין. זה המתקן שלו, זה המשבית שלו, דלק לך מילה לטברא יצרה, אלא אורייתא. להתחזק בדברים הללו, בפרט בימים האלה, הטרופים והבולבלים, שאנחנו יודעים מה קורה ומה יהיה, השם יעזור, יאבד את כל אויבינו, כל צונחו מבקשי רעתנו, הרבם תבוא בליבם, כשתותם תשברנה. אז אם אנחנו מרבים תורה, מרבים חסד, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, אשרה ואשרה חלקו, בחסד ואמת, יכופר עוון, כמו שאומרת הגמרא, חסד זה בן אדם לחברו, אמת זו תורה, בן אדם למקום, להתאמץ ולהשתדל, יחד, כמו שאומר הרב, עם שמירת הלשון, לדקדק שהפה יהיה נקי מכל דברי איסור, לשון הרע וחילות וכו', אז דידן הצע, הרצון נזכה כולנו לגאולה שלמה, לבשורות טובות, אנחנו וכל ישראל.